אין ברכות יותר גדולות מזה ממי שמקרב רחוקים. ומי שפועל כל הזמן בשביל לקרב רחוקים, יא חלאולאו, איזה ברכות מחכות לו. עכשיו זה כל אחד יכול לעשות, כל אחד יכול לעשות, משום שהיום יש את האפשרויות, אפשר היום לשלוח לאנשים לינקים למי שיש פלאפונים חכמים, אפשר באתרים, אפשר בדיסקים, אפשר להביא להרצאה. אם מישהו פה אמר לחבר שלו היום אתה בא, היום יש הרצאה, אתה בא, והוא הביא אותו, אשרה ואשרה חלקו. כל הזכויות של הערב הזה כפול מספר האנשים, כפול מספר הצופים, כפול כל אלה שיצפו בשידור חוזר, כל אלה שייכים לזה שהביא עוד אחד. אתם שומעים? ומי שארגן את ההרצאה, מה מגיע לו? יא חלאולאו. זה לעולם ולעולמי העולמים, זה ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך. אתה אפילו לא יודע מה הברכות שירדפו אחריך ישיגו אותך לחיי העולם הבא. אתה תצא, אתה חושב שסיימת? לא, ממשיך. יש עוד אנשים שהתעוררו וראו את זה בשידור חוזר וכו' וכו'. כל זה ברוך אתה בצאתך. אז אדם יראה פסוק אחד, כמה רווחים יכולים לעשות ממנו אם מבינים מה התורה מבקשת מאיתנו מהעדים. אבל דבר ראשון, הקרוב קרוב אליו. כל אחד צריך לדאוג לקרוב אליו. הבנים, הבנות, הנכדים, אחר כך בני משפחה, קרובים, שכנים, וכולי, עובדים ביחד. אין אדם שאתה לא יכול לקרב אותו במשהו, בדבר אחד. אפילו נוטל ידיים, אתה רואה שהוא לא בדיוק יודע, אתה רק מתקן אותו, פעם אחת תיקנת אותו, הרווחת את כל הנטילות ידיים שלו עד סוף הדורות. ואם הוא ילמד את בניו ואת אחיו וכולי, כל זה שייך לך. הערה אחת שהערת יכולה לתת לך רווחים אינסופיים.